מה שאני צריך מכם זה שתשאירו איתי את הפזמון של השיר הזה, והפזמון הולך ככה. 1, 2, 3, 4. זהו, זה חוזר על עצמו. שתי קבוצות. צד א' זה אתם, תעשו רעש לעצמכם. צד ב' זה אתם. צד א', עכשיו תראו להם מה זה. צד ב', מה אתם אומרים על זה? כולם ביחד, מה אתם אומרים על זה? יפה מאוד. אז צד א', כשאני מצביע לכם אני רוצה שתשאירו משהו מאוד פשוט. זה היה הדבר הכי מרשים שראיתי. אתה יודע למה זה, רואי? למה, איציק? כי ההופעה רק התחילה. תמיד יש לך תשובה לכל.